היי בנות, בוקר טוב. תודה שחזרתם לעוד סרטון. אני בדרך לכמה סידורים בבוקר. אני במונית. מה שרציתי להגיד זה כמה דברים. קודם כל, הכנתי לכם סרטון עם לקוחה שלי לגבי קישוטים קצת אוריינטליים. נורא כיף לשחק ו... באמת ליצור מה שבא לכן. נורא חשבתי על כתום ושחור, בכלל לא ידעתי מה אני עומדת לעשות, אבל יצא משהו נורא חמוד ונורא נחמד, והנטוש כמובן צילמה את זה. הלקוחה הזאת אני טיפה יזוז עם המצלמה שיוכלו להכניס בעריכה את הידיים שלה. היא בדרך כלל מחליפה כל פעם עיצוב בציפורן. היו הרבה מאוד פעמים שהיה לה שפיץ והיה לה עגול, ואחר כך היא שינתה למרובע ועוד פעם עגול והיא עוד פעם חזרה למרובע. בעיניי העגול הכי יפה לה. אתם יכולות לראות בתמונה כמה שזה הרבה יותר יפה ממה שתראו בסרטון, אבל זו הבחירה שלה וזה מה שהיא רוצה. ומרינה, אם את רואה את הסרטון, למרות שנראה לי שאני אעשה שיתוף, אבל אם את רואה את הסרטון, אני חושבת שהעגול הכי יפה לך, אבל כמובן מה שאת אוהבת, מה שאת רוצה, את מחליטה. לכל הבנות שדיברו איתי השבוע והיו נורא נורא מיואשות, ראיתם את הכדור בתחילת הסרטון? כאילו, בשביל הדבר הזה, הקטן והמאפן הזה, בשביל זה להתייאש? ממש ממש לא, ממש לא. פשוט צריך לדעת איך לשלוט בו ואז הכל בסדר. אתם פשוט תהיו תותחיות בעבודה. אז אל תוותרו כל כך מהר. אני יודעת שרציתי להגיד עוד משהו וכרגיל שכחתי. אז אם אני אזכר אני אחזור אליכם, אם לא, אז אנחנו נעבור לסרטון. אוהבת המון. ביי. היי בנות. אז הלקוחה חזרה כרגע למילוי, ומה שאני עושה, אני הולכת לשייף לה את הלק ג'ל, וברגע שאני אסיים לשייף, אני אחזור אליכם שוב עם הקישוטים, כי אני עושה לה גם קישוטי אקווריום וגם ג'ל. אז מה שאני עושה בעצם, אני כבר מתחילה את הקישוט באקווריום כמובן, ובאמת אחר כך תבינו למה זה נראה כמו שזה נראה, כי הכל יהיה מושלם עם צבע יותר כהה. אבל אחרי שהיא חזרה למילוי, אני משייפת את הציפורן ואני מתחילה באקווריום, ומעל אני בונה. ואני בונה מעל. ובעצם כל הקישוט הזה הוא בתוך הבנייה.
באקווריום. היו כמה בנות ששאלו אותי, איך אני עושה קישוטי אקווריום במילוי? זה לא בנייה חדשה, היא באה עם חומר. אז מה שאני עושה באמת, אני משייפת לה מאוד מאוד את המילוי כדי לדקק. אז אני שמה את מה שאני רוצה בקישוט אקווריום, ו...